ברוכים הבאים וברוכות הבאות לשתי גדות. אמילי, מה העניינים? שתיים. יש שתיים. יש שתיים. חזרנו לשתיים. זו שלנו? בתחילת המלחמה אמרנו אנחנו שנינו באותה גדה. נדמה לי שחזרנו לשתיים. חזרנו לשתיים. על מה נדבר היום בתוכנית? נראה לי שנדבר בתוכנית על התוכניות העזתיות של ביידן, על הדמיון בין בן גביר וסינואר, יש כזה. בקשר, ועל... תגיד את זה, בסדר. כן, ברור. ועל חייל אחד מיוחד שתפס תשומת הלב שלך. כן. תכף נדבר על זה, וגם על אבא שלי. מעברון קצר, ונתחיל מהלך הפתיחה שלך. אתה האיש תשוש הנפש שעומד בראשות ארצות הברית, הממלכה הגדולה, נשיא העולם החופשי, מציע לא פחות מאשר להקים נמל לסיוע הומניטרי בעזה. זה גורם לי להיות עצבנית ברמות מכמה כיוונים. קודם כל, מצחיק אותי. השנה היא 1940 והעולם מתגייס להציל את הנאצים, לסייע לנאצים. אנחנו מדברים פה על משטר נאציסטי מטורלל, שהעולם צריך לעזור לנו להילחם בו, ועכשיו העולם כולו מתכנס לראות איך עוזרים לנאצים בעזה, שהביאו על עצמם ביוזמתם בעשר אצבעותיהם את המצב הזה, שמסרבים לשחרר את החטופים שלנו, תשחררו את החטופים, יהיה לכם את כל הסיוע הומניטרי בעולם. זה מה ש... בזה אתה מתעסק עכשיו, אדון ביידן? זה אחד. שתיים, אם כבר הקמת נמל ובנית רציף, אולי תאפשר לאנשים שחפצים לצאת מעזה. ואת זה, את הפתרון ההומניטרי האמיתי הזה, המוסרי הזה, שאנשים שרוצים, יש להם לאן ללכת כי יש להם בדוד בקנדה, העולם לא מוכן לאפשר. כי הוא רוצה שביידן יעשה טרנספר לאנשי עזה. לא, לזה קוראים טרנספר, לא טרנספר. לפתוח את שערי הכלא הגדול בעולם, אני לא מאמינה שאני הצד המוסרי, כן, אני הימנית שמתעלמת מענייני מוסר, הנה אני מתייעזונרת. אז עזה זה הכלא הגדול בעולם? אם אנחנו רוצים באמת בטובתם של האנשים העזתים, וגם בטובתנו שנוכל לשמור על הפינה הדרום הערבית של ישראל מפני מתקפות חוזרות כפי שהיה ב-20 השנים האחרונות, אנחנו יכולים לפתוח את השערים ולראות מה יקרה. יכול להיות שיש המונים שינהרו למצרים, המונים שיברחו לאירופה, המונים שיעדיפו להתחיל חיים חדשים באוסטרליה. אתה לא יודע את זה כי אנחנו לא מנסים. כי לתת לאנשים לצאת זה לא הומניטרי. להכניס חורות בטון וברזל שיסייע לבנות עוד טילים. לא, כן, לא זה צריך, חלק מהסיוע נכנס כבר מספיק. חלק מהסיוע ההומניטרי זה חורי נתניהו דאג שיכנס מספיק. וזה מה שביידן רוצה להמשיך. אז קודם כל, אתם לא אמורים לעזור לצד שפתח במתקפה. אל מי את מפנה את זה? אליי? לביידן. לביידן? לביידן. הוא לא צופה בנו? ביידן? אתה לא מקבל את הנתונים? הממשל הבית הלבן צופה בתוכנית שתי גדות. ברור. אז קודם כל, אתם לא אמורים להפנות את מרב המשאבים שלכם, לעזור לצד התוקפן, אלא לצד הקורבן, ואל תתבלבלו, אמנם אנחנו יפים ונבונים, אבל אנחנו היינו הצד של הקורבן בשבעה באוקטובר. אנחנו לא תקפנו, לא יזמנו מלחמה, ולא יצאנו לחתוך איברים של תינוקות ולשרוף ולאנוס נשים. לא עשינו את זה. זה הצד השני עשה את זה, וזה לא הצד שאליו צריך עכשיו להפנות את הסיוע, אלא לישראל צריך להפנות את הסיוע. ואם כבר אתה רוצה להפנות סיוע, תן לאנשים שחפצים בכך לצאת. אני יכול תוך כדי לשרוק את הג'ינגל של הליכוד? דו-כיווני. את הג'ינגל של הליכוד, רק הליכוד יכול? למה? כי מסתבר שבאמת, הם צדקו, רק הליכוד יכול להקים נמל בעזה. רק הליכוד יכול. כל מה שקורה, רק הליכוד יכול. תקשיבי, בסוף, בתוך משוואה הזו, בסיפור שהיה חסר גורם מאוד משמעותי, וזה ממשלת ישראל. ממשלת ישראל מביאה אותנו לדברים האלה, ולמה? משום שמדובר שם באמת בערימה של אנשים, שאני לא יודע כבר מה להגיד עליהם. כשמתחילים מלחמה, צריך לחשוב על השלכות של זה. ובמקום כמו עזה, שאת קינית אותו הכלא הגדול בעולם, אז אני אלכת אחרי רגע, ואני אקרא לו הכלא הכי גדול בעולם, ממשלת ישראל הייתה צריכה להחליט איך היא ממשיכה את המלחמה, ומה היא עושה עם האנשים שנמצאים שם, ולא לחכות שיצניחו עליהם, ראית אגב שיצניחו עליהם עם מצרכים זכורים, שזה בדיוק, אני חושב, סליחה שאני צוחק על האסון הזה, זה לא, אני מניח לא יצחיק את מי שנפלו עליו ארגזים. המצליח לא נפתח, אני הלכתי בחמש, כן. אבל בדיוק. כאילו, מה? בקיצור... המסקנה לא חייבת להיות תמיד מפוליטיקת הזהויות של אני בעד הממשלה או נגד הממשלה. לא. אתה יכול להסתכל על המציאות ולהגיד עליה. אבל המציאות היא שיש פה ממשלה. יכול להיות שאני ואתה לגמרי באותו צד. רגע, אבל המציאות היא שהממשלה, הממשלה הזו באמת מנהלת את ענייניה של מדינת ישראל בצורה מופקרת להגיע למצב. תזכרי איך ביידן היה בתחילת המלחמה. הרי לא מדובר פה בנשיא, אז לא רגע. לא נתן לי חלופה מספיק טובה שאני אשתכנע שיש מישהו יותר טוב, בסדר? אני אשמח שיהיה מישהו יותר טוב, אבל איזנקוט בתוך הממשלה יש הזאת, לי, יש לי, יש לי. הגיבור החדש של השמאל נמצא בתוך הממשלה הזאת ולא מועיל. יש בחווה האקולוגית במודיעין חמור. זה, אני אומר לך, האמת, חלופה יותר טובה, לפחות יעשה פחות נזק. חמור. והחמור הזה אולי יוביל אותנו, יחד עם המשיח,
להר הבית, נלך להר הבית. מה שמוביל אותנו לסיפור המאפיין, כן, לסיפור שאתה הראת, בבקשה. יאללה. אזהרה יוצאת דופן שמשמיע ראש המוסד אחרי פגישה שלו ביום שישי עם ראש ה-CIA, והאזהרה היא שיחיא סינואר לא מתכוון להגיע לאיזושהי הפסקת אש, כמו שכל הפרשנים וכל המומחים אמרו לנו בחודש האחרון, כולם נכנסו לראש של סינואר, חבל שלא עשו את זה לפני השבעה באוקטובר, אבל הם כבר ידעו להגיד לנו שדרכו של סינואר היא להגיע לאיזושהי הפסקת אש לפני הרמדאן והסכם חטופים, כן, והחלפה ושחרור של חטופים. טוב, זה לא קורה, וכרגע ראש המוסד מזהיר שדרכו של סינואר היא בדיוק מה שהוא רצה לעשות בשבעה באוקטובר, וזה להשתמש ברמדאן כדי להעביר את המזרח התיכון ולנסות בכל זאת לגרור את חיזבאללה, שגם ככה כבר נמצא בתוך הסיפור הזה, אבל גם גורמים אחרים לתוך המערכה, ובעצם לייצר מצב שישראל מתמודדת עם הרבה מאוד חזיתות, כולל יהודה ושומרון. ושוב אני אומר, יש חזית ביהודה ושומרון, יש חזית בצפון, אבל בעצימות פחות גבוהה ממה שסינואר רוצה, והוא רוצה את זה בעצימות הרבה יותר גבוהה. עכשיו אני אומר, זה מה שסינואר רוצה. ואני מסתכל רגע מה רוצים המנהיגים שלנו, ואני מדבר רגע בעיקר על שר ביטחון לאומי, איתמר בן גביר, שבכוח מנסה להבהיר ובעצם ללכת ולממש את מה שיחיא סינואר רוצה, ואני מדבר בעיקר על ערביי ישראל. הניסיון של בן גביר, שהוא ניסיון שקוף, להבהיר את השטח בקרב ערביי ישראל, ולהביא למצב שמגבילים אותם בתפילה וכו', תראי אתם שהיו באים ואומרים, לקראת איזשהו אירוע, מגבילים יהודים מלבוא לבית כנסת. כאילו מה... יש לי הרבה מה להגיד. אני יודע, אני רואה בעיניים שלך שיש לך מה להגיד. צוברת. בקיצור. רק תסיים. כן. והנה הגענו למצב שיש פה אינטרסים מתלכדים. גם של איתמר בן גביר שמסיבותיו הוא הולך בדרך מאוד ברורה כדי לנסות ולהבהיר את השטח בקרב ערבי ישראל. וגם יחיא סינואר שמבחינתו זה חלום. אם הוא יצליח להביא למצב שתהיה גם חזית פנימית מעבר כל החזיתות האחרות שאנחנו צריכים להתמודד עם החוטים שמעיפים עלינו טילים. וסוריה ולבנון והגדה. זאת אומרת, כדי לא לתת להם תירוץ, אנחנו נמנע מהגבלות שהן המלצות של מערכת הביטחון, שמתקיימות אגב מדי יום שישי. נאמר של המלצות של מערכת הביטחון. דילול ומניעה של המלצה של מערכת הביטחון זה המצאה. מתקיים כל יום שישי. לא בקרב ערביי ישראל, סליחה. בקרב ערבי הגדה, לא קרב ישראל. הגבלות גיל כבר התקיימו בעבר במשך עשרות שנים, היו הגבלות גיל. עכשיו, מה זה הגבלות גיל? למה צעירים? אני מצליחה. קודם כל, אנחנו, ברור שתמונה של 160 אלף מתפללים שמתפללים בשקט ויוצאים מההר, היא תמונה שתשרת את ישראל הסברתית. אנחנו צריכים להיות חפצים בזה. אני חושבת שכולם רוצים את זה. גם המשטרה רוצה את זה, גם משרדי הממשלה רוצים את זה. רוצים תמונה של מתפללים בשקט, כדי שלא יהיה לזות שפתיים על ישראל בעולם. אין משטרה, יש בן גביר, אין משטרה. אבל מה שקורה מדי שנה ברמדאן, זה לא קשור לתקופה הזאת, אבל בטח ביתר סט, זה שצעירים, בעלי אזרחות ישראלית, מזרח ירושלמי ופלסטינים, מתחת לגיל מסוים, מגיעים להר להתפלל, ונשארים אחרי תפילות יום השישי ללון בהר, הם לא ממש לנים, הם פשוט, לא יודעת, משחקים כדורגל, שוהים בלילה בהר, ובהגיע הבוקר, הם מתחילים לידות אבנים לעבר רחבת הכותל המערבי ולעבר השוטרים, כשהמטרה היא למשוך כמה שיותר כוחות ביטחון להר, כי זו התמונה שהם רוצים. הם רוצים לראות תמונות של שוטרים מתעמתים עם רבבות מפגעים, מתפללים. מה קרה ברמדאן הקודם? אפשר לעשות את זה עוד לפני כן, אפשר להגביל את זה, לא להיגרר. אני לא יודעת מה ברמדאן הקודם, אני יודעת שעשרות שנים מגבילים גם את הגיל וגם את המספר. של ערביי ישראל? לא רק ברמדאן. של ערביי ישראל? של ערביי ישראל, גם ביום שישי, לא נותנים עד כמות מסוימת, ומגיל מסוים. כל פעם שיש התחממות, זה היה בשנת 2000, וזה היה בשנת 2008, וזה היה בשנת 2016. אבל אמילי, זה לא נכון. עד היום לא הגבילו את ערביי ישראל. ערביי הגדה, סיפור אחר, אני שם את זה רגע בצד. ערביי ישראל מעולם לא הגבילו. זה מה שיכול למנוע תמונה ששוטרים מתעמתים עם התמונות האלה שאתה מכיר אותם. אבל אנחנו מדברים על אזרחי ישראל. אתה רוצה את התמונות האלה? אנחנו מדברים על אזרחי ישראל. אתה רוצה שזה יגיע? אבל אתה יודע שאזרחי ישראל יש ביניהם כאלה שתומכים בטרור, יש ביניהם כאלה שתאי טרור פעילים נמצאים בתוכם. אתה יודע את זה כמוני. אתה מגיע מהתחום הזה, אני צריכה לספר לך את זה? את כרגע, קודם כל, מחתימה ציבור שבמשך יש ביניהם, אמרתי, אני לא מחתימה ציבור. מה זה יש ביניהם? יש בימין אנשים שכרגע הטילו עליהם סנקציות בינלאומיות כי הם מחבלים. אז יש
לעשות? אז מגבילים את כל אנשי הימין. הפיגוע האחרון שהיה בצפון היה בתעודת זהות ישראלית. אנחנו יודעים שיש סכנה כזאת. את יודעת שהשבוע היה פיגוע? בשם השמירה על השקט. אני אלך לחצות אצבעות, אכניס סכנה לתוך ביתי רק בשביל לשמור על השקט, אתה תקבל את אותם מהומות, גם אם תעשה ככה וגם אם תעשה ככה. אז למה לא מגבילים יהודים שהם עושים? דווקא כן מגבילים יהודים. אתה יודע שאני מאוד אוהבת להתפלל במערת המכפלה, ואני יכולה להתפלל במערת המכפלה רק בחלק קטן ממנה. ורק פעם אחת בשנה, בפרשת חיי שרה, אני יכולה להגיע גם לחלק שנמצא בצד המוסלמי. שזה כדי לשמור על שקט. זה שני הצדדים מבינים שצריך להתחלק. יש מערה אחת. רגע, באיזה חלק מהשנה המוסלמים מתפללים בחלק היהודי? יש גם, אותו דבר. יש מספר ימים, אני לא זוכרת ימים. יש מספר ימים שזה שיהודי מתפלל בצד המוסלמי, ומוסלמי מתפלל בצד הזה. יש פה שוויון, אז מה הבעיה? אפשר לעשות את זה. המצב בהר הבית הוא לא... דרך אגב, אתה זוכר שבהר הבית אנחנו הריבון ולא הוואקף? אנחנו, מדינת ישראל, שולטים בהר הבית. השוטר אחראי שם על הסדר. השוטר מחליט, אם המשטרה ממליצה, שיש סכנה, וסכנה לתמונות האלה, שהן הרבה יותר מסכנה שיפגעו אנשים. אני יודע דבר אחד. את מתעלמת מדבר אחד. את מתעלמת מהעובדה שאיתמר בן גביר משתמש בכל הדבר הזה כדי שזה ישרת לו מטרה פוליטית. אם השיח שלנו היה נקי מהעניין הזה, ומדבר רק על ההיבטים הביטחוניים, מקצועיים, שאגב, מערכת הביטחון, זה לא נכון, שבק לא מקבל את העמדה של... כוחות משטרה שפורצים להר, כוחות משטרה שפורצים להר, זה התמונה שלך להימנע ממנה. אמרת על כוחות ביטחון, שבק, שירות הביטחון הכללי, הזהיר שהוא מתנגד למהלך הזה של בן גביר. אז אי אפשר לבוא ולהגיד שמערכת הביטחון תומכת בעניין הזה. לא, אני שומעת שהחלוקות, שהדעות חלוקות, החלוקות דעות. לא. הם לא, לא, זה לא שיש דעה אחת. אפילו המפכ"ל, בדיון הראשון, אפילו המפכ"ל לא הסכים עם בן גביר. אפילו המפכ"ל. יש כל, באמת, על כל דבר אפשר להגיד, ההגבלה הזאת, כל דבר שנדאג לביטחוננו, עלולה להרגיז את הצד השני. בואו לא נרגיז את הצד השני, שבהזדמנות של ציפיות נמוכות, אנחנו נגיד שהוא לא מסוגל. זה אזרחי מדינת ישראל. אז, ומה אתה אומר? שהתוצאה תהיה, אם נגביל אותם, הם ינקטו בטרור. זו גזענות של ציפיות נמוכות. אתה אומר, אני לא סומך בכלל על ערביי ישראל, אם אני רק אגיד להם שמעל גיל 21 אפשר להתפלל, ומתחת לגיל 21 אסור להתפלל בהר הבית, אז הם יפרצו, יפתחו במהומות, וישפך דם ברחובות. זה מה שאתה אומר? לא, זה מה שאת אומרת. אז למה אתה מפחד מההגבלות האלה? למה אתה מפחד מההגבלות? כי אני חושב שלאזרחי מדינת ישראל לא צריך להטיל הגבלות. לא צריך להטיל הגבלות, וכל השיח הזה הוא שיח מיותר, הוא שיח שנועד לממש את המטרות הפוליטיות של בן גביר, ובעניין הזה הוא ואיחס סינוע רואים את זה עין בעין. אני לא הצבעתי לבן גביר ולא אצביע לבן גביר, אבל אם יש משהו שיכול להשקיט את הרוחות ולא להלהיט את הרוחות, זה למנוע הפרות סדר. זה לא איתמר בן גביר, זה מדינה שאומרת אנחנו בוחרים את מי להכניס למקום הנפיץ הזה ואת מי לא להכניס, ואם ידוע שאנשים מתחת לגיל 21 הם חתיכת חומר נפט, כי נשארים לישון שם בהר ולא חוזרים למשפחות שלהם בבית, כאילו לא ראינו, ואחרי לילה שלם ללא שינה הם מיידים אבנים. אם לא היינו אחרי שומר חומות, ואם לא הייתי רואה בעין, איך עוצרים אוטובוסים של ערבים מהצפון 5 שעות בלטרון. אני לא מאמינה שזה מה שאתה זוכר משומר חומות. אני לא מאמינה שזה מה שאתה זוכר, כי אני זוכרת משומר חומות שהפעם היחידה במדינת ישראל שרחבת הכותל פונתה ממתפללים, ולא היה יהודי אחד שעמד ברחבת הכותל, בגלל שהייתה כזאת סכנה מצד הר הבית. זה מה שאני זוכרת משומר חומות. בסדר. שבהר הבית בלטרון, שמו אנשים באוטובוס סגור, בלי מזגן, שעות. אני התרעתי לפני שומר החומות, שזה מה שיקרה, כי ראיתי מה קורה. וההגבלה של צעירים במזרח ירושלים, לא להתכנס באזור בבל עמוד, סתם. סתם של להציק, סתם של להציק. וכתוצאה מזה הם יצאו לרצוח יהודים בעכו ולשרוף יהודים חיים בלוד. זה מאוד הגיוני מה שאתה אומר. הממשלה הצליחה לפוצץ את השטח, כי את יודעת מה הייתה המטרה שלהם? המטרה שלהם הייתה לנסות להניע את מחמוד עבאס, שלא להצטרף לממשלת השינוי. לא הצליח להם, אבל במחיר מאוד מאוד כבד, כולל במחיר של שומר החומות, וזה בדיוק מה שהם מנסים לעשות עכשיו. טוב, אפשר לעבור לנושא 90. יאללה. ובמעבר חד. טוב, רגע, אני רק אגיד לחברים שלנו שם באולפן, שאל תקרינו עדיין את הסרט, אני רוצה רגע לעשות הקדמה. אני לא יודעת אם אתה זוכר את השם, חנניה בן שמעון, לפני שבועיים היה פיגוע בכניסה לירושלים מכיוון מעלה אדומים. חנניה בן שמעון זה חייל צהל שרק שוחרר מעזה, היה כולו גמור, עפוץ ורדום, כשאימא שלו נוהגת במכונית לידו, התעורר מהיריות ובאינסטינקט מטורף, יצא מהרכב, פגע במחבל, נפצע בעצמו באופן קשה, המשיך להציל חיים ולפגע במחבל עד שהוא הפסיק את הירי. באמת גיבור. גיבור גדול. החייל הזה מאושפז בבית חולים בירושלים בשערי צדק, ויש לו בעיה אחת. יש לו כאבים עצביים בלתי נסבלים, שנמשכים מחוט השדרה
דרך כל הרגל עד הבוין שלו. הוא צורח מכאבים, הוא מקבל תרופות מאוד מאוד קשות לשיקוך הכאב העצבי, אבל זה משימה. והוא גילה שהדבר היחידי שיכול לעזור לו להפסיק את הכאב הזה, זה להניע את הבוין של הרגל. אבל הוא לא יכול להניע את הבוין של הרגל כי הוא משותק. הוא נפגע בעמוד השדרה והוא משותק. אז הוא ביקש מההורים שלו לשבת ולנענע לו את הבוין, וככה הם עשו ימים שלמים. פעם האבא ופעם האמא מתחלפים. עד שבא, והנה הסרטון, עד שבא בחור מתנדב והרכיב לו רובוט. לבחור קוראים ברוך ממן, והוא עוסק ברובוטיקה. אני מפרגנת לו מכל הלב, כי אין לי שום קשר למקרה הזה, אני פשוט ראיתי את זה והתרגשתי. מדד לו, הרכיב, בא בשעת לילה מאוחרת, לא מכיר אותו, פשוט שמע על המקרה דרך חברים של חברים של חברים. שכלל את הרובוט הזה עד שזה יהיה בדיוק בקצב הנכון. והנה חייל שלנו, שהציל חיים בפיגוע, מקבל מזור לכאביו הקשים, ברמה שההורים אמרו שהוא היה פשוט צורח בכל המחלקה, והחיות שואלות מה פשר השקט עכשיו. הצליחו להפיס את הכאבים הקשים שלו, מבחור מתנדב שהגיע לשערי צדק, מאזור המרכז, מדד, קשר, הכין, יצר פתרון מדהים, התנדבותי. ברוך ממן, יש לו חברה שקוראים לה רובוקף, שהוא עושה פעילויות עם רובוטים לילדים, אם אתם, לא יודעת, קייטנות, ימי הולדת וכולי, חפשו רובוקף ותפרגנו לו. כי אני ממש התרגשתי מהסיפור הקטן הזה, בשולי שולי הדברים, אני אגיד שחנניה בן שמעון, שאת הבוין החמודה שלו אנחנו רואים כאן, הוא גם הומו דתי. והוא בעצמו כתב ודיבר על זה, וכתב, הוא כתב טקסט מאוד יפה באתר שנקרא חברות, החברות הזה אחד מהארגונים להומואים הדתיים, הוא כתב, אני הומו דתי פריבילג. והוא סיפר למה הוא פריבילג, כי הדרך שבו אריק וטובי, ההורים שלו, קיבלו אותו כשהוא יצא מהארון, הייתה חיבוק והחלה, ומאז הוא מקבל רק מעטפת חמה בבית, בעוד שחברים שלו, אחרים, מבתים דתיים אחרים, לא קיבלו מעטפת כזאת, גם בתים חילונים גם. וגם על כך כדאי לציין שוב את הסיפור ואת השם, ולהגיד, יש גם בתים שאפשר ללמוד מהם כל מיני זוויות. כן. גם בהיבט הזה. יפה. זה היה הסיפור שאני הבאתי, החייל והבוין. חייל והבוין. מכף רגל לדרוש. טוב, אז מחייל נעבור לקצין. כן. נעבור לאבא שלי, שחוגג השבוע יום הולדת 80. מזל טוב. עוזי בן יצחק. שמו? עוזי בן יצחק. עוזי בן יצחק, כן, מזל טוב. כן, ואבא שלי, כן. אז אני מספר את זה לא רק מההיבט האישי, כמובן שההיבט האישי מאוד חשוב, אבל אני חושב אני מסתכל על ה-80 שנים שהוא עבר, עם הורים שברחו מדנמרק, וברחו בעצם על ידי דייגים דנים לשוודיה, הוא נולד בשוודיה, בדרום שוודיה. סבא וסבתא שלי הגיעו לשוודיה. קהילה יהודית בשוודיה? לא, אבל הבריחו אותם שם, הקהילה הדנית, הבריחה את היהודים שהיו בדנמרק, מאימת הנאצים, הבריחו אותם לשוודיה. מבצע הירואי, וגם באמת סיכנו את חייהם, דייגים נוצרים, שמי שעמד בראש כל העניין הזה זה כומר. אבל קהילה הדנית לא ידעתי, אתה דני? לא, אבל סבא וסבתא שלי התגלגלו, סבא שלי נולד באזור שהוא היום מולדובה, סבתא שלי בככה גרמניה, והם נפגשו כנערים ממש צעירים. סבא שלי היה בהכשרה, וסבתא שלי גם הגיעה. איזו דעתק. כן, והם בגיל די צעיר התחתנו, וכשסבתא שלי כבר הייתה בהיריון, הם הוברחו לדנמרק. כן. אבא שלי נולד שם בשוודיה, ואני אומר, הדרך הזו, הם מגיעים לארץ ממש לפני קום המדינה, ומתגלגלים בקיבוצים, וסבא שלי היה לו פעם בית בבית לחם הגלילית. הוא אמר, אני לא רוצה בית, אני באתי להיות קיבוצניק. אז מאז אני חושב בכלל, כל המשפחה, זה היה היכולת העסקית שלנו היא בערך ברמה הזו. מי צריך בית? עקרונות, צריך בית, עקרונות, בדיוק, עקרונות, מכתזיות. זהו, ואבא שלי שהיה בקיבוץ, וכשהוא סיים את השירות הצבאי שלו, ובא לחתום קבע, הוא היה בסרט מטכ"ל, ובקיבוץ אמרו, מה פתאום, אתה חוזר למשק. זה למשק הוא כבר לא חזר, אלא חזר לקבע והגיע לדרגת תת-אלוף, ובדרך עוד היה מפקד חטיבת הנונטט במלחמת לבנון הראשונה, שהשמידה את הטנקים 92, הרוסים, שזו הייתה בעצם פעם ראשונה שנתקלו בהם. וגידל אתכם. וגם גידל אותנו, שלושה אחים. כן, שלושה אחים אני באמצע, כן. יש לי אח גדול עומר ואח קטן בועז. ואני אומר, ואת מצפה בן אדם כזה שבאמת כל חייו נלחם ועבד וכולי, זה לא שהוא יושב עכשיו בבית ונח, יש לו בטריה שאני לא יודע מאיפה חילקו אותן, okay. אבל פשוט בטריה מיוחדת. הוא עובד, לא יצא מעולם לפנסיה, ממשיך לעבוד, הקים חברה, ובקיצור, משהו באמת משהו מיוחד, אז אני אומר לאבא שלי, קודם כל מזל טוב, אני מאחל לעצמי שבגיל 60 תהיה לי את האנרגיה שלו, אני לא בטוח שאפילו היום יש לי את האנרגיה שיש לו, משהו מיוחד. אז מזל טוב לעוזי בן ברוך, בן יצחק, איזה כיף לשמוע על הרקע שממנו הגעת. עוזי, גידלת ילד סבבה, בסדר, יש קצת פערים אידיאולוגיים, אבל הוא בסדר. קצת פערים בהם.
כן. טוב, אז זהו, אנחנו ניפרד. אנחנו פה על הרצף של הדמומיות היום. כן. גם עם זה מאחורינו, שתי גדות, פתאום נראה שזה מתאים. כן. אנחנו מזכירים לכם להוריד את האפליקציה שלנו, דמוקרטי-טיווי, תודה רבה שצפיתן. תודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכן. אנחנו עדיין מתפללים מכל הלב לימים טובים יותר, לראות את החטופים שלנו כאן, די, שחזיר אותם שלנו, כבר, די. יאללה. ואת כל החיילות והחיילים שלנו בחזרה, בבית, בשלום, שזופים yeah. ומנצחים, אמן. תודה רבה, גונן. עד הניצחון מוחלט. כן. Yeah.